comment apprendre l'hébreu de manière naturelle, de manière spontanée. C'est l'idée que j'ai eue en interviewant des Israéliens, des vrais Israéliens, sortis tout droit de la société israélienne. Aujourd'hui, nous sommes à Tel Aviv et avec moi, j'ai un agent immobilier qui s'appelle Chaim. Chaim, מה נשמע? מצוין, הכל בסדר. איך אתה, אלי? הכל בסדר. Alors, avec Chaim, on va apprendre un petit peu tout ce qui concerne l'immobilier en Israël, mais l'immobilier en général, j'ai envie de dire. אתה עוסק בנדל"ן, כן? כן, אני עוסק בנדל"ן, במיוחד בתל אביב, מרכז תל אביב. עיסוק מעניין מאוד, זה נחמד. אז אתה יכול אולי לתאר את המקצוע שלך, את התחום בו אתה עוסק כל יום. כן, אני עוסק יותר עם רוב האנשים שהם בעצם תושבי חוץ, אנשים שבאים, ובמיוחד צרפתים, אף על פי שאני לא דובר השפה הצרפתית. יש לי לקוחות צרפתים שקונים נכסים, עושים עלייה, מחפשים דירות. היית רוצה לדבר צרפתית? מאוד, רק שאני פשוט עצלן לשבת וללמוד את השפה. חסר לך לדבר צרפתית? לפעמים כן, אבל למזלי הרבה מהצרפתים גם מדברים אנגלית, אז אנחנו מסתדרים, ולפעמים גם עברית. Alors Chaim regrette beaucoup de ne pas savoir parler français, mais en tout cas, nous, ça nous arrange, parce que c'est lui qui va nous apprendre l'hébreu. Donc, il travaille dans l'immobilier, il a souvent affaire à des Français, et effectivement, il aime bien ce public français. Chaim, mazé nadlan, mazé omer, nadlan amila. Donc, je lui demande qu'est-ce que veut dire le mot immobilier en hébreu, nadlan, qui est en fait une contraction d'une suite de mots araméenne qui doit sûrement venir de la Gemara ou de la Mishnah. נדל"ן, מה זה אומר? נדל"ן זה נכסים מקומיים שבעצם לא זזים. זאת אומרת, בתים, דירות, חנויות, עסקים וכולי. זה מילה קיצור מהארמית זה בא. Donc נדל"ן, ça veut dire, vous avez en bas de l'écran, en fait c'est une suite de mots qui veut dire des biens qui ne bougent pas. Donc bien immobilier, donc immobile, c'est comme en français. אז אתה מוכר. אתה מוכר, אתה משכיר דירות, בתים. אתה יכול לעשות לנו רשימה של כל הנכסים שאתה אמור למכור. תראה, מה שאני בעצם מוכר זה דירות לפעמים מיד שנייה, שזה אומר מלקוח שכבר גר בבניין, ויש את הדבר הנוסף שזה דירות מקבלן. זאת אומרת, בניינים חדשים שבונים, ואני יוצר את הקשר בין המוכר לקבלן. מה עוד יש בנכסים? יש לנו עוד משהו שאנחנו עוסקים בו, זה נכסים מסחריים. נכסים מסחריים... נכון, משרדים. זה אומר, מסחרי זה אומר משרדים, ובנוסף גם חנויות לעסקים. מסעדות, בתי קפה וכולי, שאנשים מחפשים ורוצים להשכיר ולעשות עסקים. Donc on a bien compris, Chaim vend ou loue des appartements, dira, dirot, bait, batim, donc des maisons, mais aussi chanouyot, chanout, on sait très bien que ça veut dire un magasin, ou alors misrad qui veut dire un bureau, misrad, misradim. נכון. וזה מה שנקרא מסחרי. משרד, משרדים, חנויות, זה נכסים, בעצם נדל"ן מסחרי. Alors, נכסים qui veut dire des biens. Hein? Alors, on a parlé de l'immobilier, mais on ne sait pas comment on dit quelqu'un qui travaille dans l'immobilier, c'est-à-dire un agent immobilier. Korim, la sochen, chez Osek Banadlan. קוראים לאיש הזה, או לאישה, מתווך לגבר ומתווכת לאישה. אנחנו נחשבים כאנשים שמתווכים. מתווכים זה מהמילה שמתווכים בין הקונה למוכר. זה כמו... זה כמו שטחן בין אישה לגבר? נכון, זה בדיוק מה שאנחנו עושים. זה שטחן, משטחן בנדלן. זה בדיוק העניין. אז אתה, ומה ההבדל בין המילה תיווך ונדל"ן? זה אותו דבר. לא, תראה, תיווך לא, זה לא אותו דבר. תיווך זה בעצם מה שאתה מקשר בין האנשים. זאת אומרת, בין הקבלן לקונה. אז תיווך זה לא רק בתחום של הנדל"ן. תיווך זה יותר רחב. כן, המילה מתווך זה יכול להיות גם בדברים לסוג אחר. אבל יותר משתמשים בו בנדל"ן. Ok, donc on appelle ça donc, un agent immobilier, on dit métavers. Et le mot tivour ne veut pas dire forcément immobilier, mais veut dire mise en relation d'un prestataire et d'un client. משהו שלא דיברנו עליו. קדימה, תגיעו לישראל. כל מי שחי במדינות מחוץ לישראל, בואו לישראל. ישראל מדינה מעולה ויפה. אבל הצרפתים חושבים שעברית זאת שפה מאוד קשה. כי זאת לא שפה לטינית, זה לא עם ABC, זה אלף בית, זה אלף בית שונה מהצרפתית, מהאנגלית. איך, מה אתה יכול להגיד להם כדי לעודד אותם? על פי הניסיון שלי, אני מכיר, יש לי מספר לקוחות שהם 3 ו-4 שנים בארץ, והם לא דיברו מילה בעברית, והיום מדברים עברית. אולי לא שוטף ב100%, אבל חיים בישראל, ואני חושב שאין מה לדאוג בעניין השפה, אפשר ללמוד את השפה. ברוכים הבאים. תודה רבה, חיים. תודה. להתראות. כל טוב. ובפעם הבאה אולי אנחנו נדבר על משהו אחר. אני מודה לך. תודה רבה. כל טוב, בהצלחה.